שלום, תראו מה הגיע לארץ. מילקה, טו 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 טו, ביסקוויט עם שוקולד צ'יפס מצופה חלקית בשוקולד חלב. מי שרוצה לקרוא פה ופה, תראו איזה מגניב זה. אתם רואים, יש לנו כאן עוגיה מצופה בשוקולד חלב של מילקה, ויש גם ביסקוויט. זה ביסקוויט עם שוקולד צ'יפס. אוקיי, עכשיו יש לנו גם פתיחה מהירה פה, אז נפתח את זה במהירות. יש לנו כאן מלא מילקה, יש לנו 5, יש אחד. טוב, אוקיי, אין פה כלום, נפתח את זה. אז הנה ה... עוגי ביסקוויט מילקה שלנו. איזה יפה. טוב, ניתם. וואו, זה קרנצ'י. אז יש לנו פה את הביסקוויט עם שוקולד צ'יפ. קצת קשה לראות כי זה קטנצ'יק. ומצופה בשוקולד חלב של מילקה. תראו. אז העוגיה ממש גרגירית כזאת. היא מרגישה כמו עוגיית נצ'ר ואלי כזאת, עוגיה ל... באמת שזה מזכיר. זה מזכיר לי גם שיש גלידה בחול שהיא חצי עוגיה כזאת עם שוקולד צ'יפ וחצי שוקולד, כמו קסטה כזאת, חצי חצי. ממש מזכיר הטעם של זה. באמת שלעוגיה יש טעם כזה של נצ'ר ואלי או משהו. והשוקולד של מילקה מאוד מאוד טעים. סך הכל העוגיה טעימה, אבל הייתי רוצה שהיא תהיה פחות, אתם רואים, שיהיה יותר אוורירי כזה, כי זה ממש קשה, תראו, ממש קשה. אז באמת שזה מזכיר איזה עוגיה בריאותית כזאת. בסך הכל טעים, ומי שאוהב כאלו עוגיות ממש אוהב את זה. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!